בהישמע אות האזעקה אנשים צריכים להתייצב, והמטרה להשיג עזרה במקרה של איזה תקרית. יש לך טלפון פה לדבר? יש לי טלפון, יש לי טלפון. יש לך גם ציוד? הציוד הוא ציוד של כיבוי, של כיבוי. יש צורכי כיבוי, צורכי כיבוי. יש מטפה קצף לדלקה משמנים או דלקות קלות, או דלקות קלות. יש אלונקה, תרמיל, זהו, תרמיל לעזרה ראשונה, כלי עבודה, וזה מה שעושים.